הרב גלנט טוען שב-11 באוקטובר הייתה הצעה על השולחן לחסל 90% מכוח הטילים של חיזבאללה ולא 70% כפי שאתם עשיתם. יכלו לחסל את כל ראשי החיזבאללה, בהם נסראללה, ויכלו גם לחסל את רוב רובו של הצבא החיזבאללוני דרך מבצע אוקי טוקי, ככה מכשירי הקשר. ואתה מנעת את זה, הוא אומר, יחד עם גנץ ועם אייזנקוט. ככה הוא טוען. רוב בקבינט, בצדק, ואני אגיד לך גם למה. קודם כל לא היו, היו לנו, אני לא יודע, 150 ביפרים, פחות או יותר, זה מה שהיה שם. לעומת אלפים שצברנו בזמן הזה, אבל זה לא הדבר העיקרי. אני חשבתי שזו טעות איומה. אחרי שספגנו את הטבח הזה מהחמאס, שאנחנו ניקלע למלחמה מקבילה בשתי זירות, להיכנס לקרב בשתי זירות, והיינו יכולים לשקוע בשתיהם, וחשבתי שצריך לעשות קודם כל, לטפל בחמאס, לגדוע את מירב כוחו, ואז לפנות צפונה, וכך עשינו, ובאמת התוצאה משנה את פני המזרח התיכון, ולכן אני חושב שזו טעות גדולה אם היינו עושים את זה, אני שמח שלא עשינו את זה, אני חושב שכולם מבינים את זה.